הכל עובד. בואו נראה שהכל עובד. ו- יאללה, בואו נתחיל את הסרטון. בואו ניכנס למיינקראפט. נקווה שהפעם זה יעבוד. כן, חברים, אנחנו פה במיינקראפט, ואתם בטח שואלים למה אנחנו בנדר. אז אני רוצה לחפש נדרייט. כן, כן. יאללה, בוא נעוף ונחפש. לא, אפילו מחפשים, אלא נחפש אי של נדרק שהוא נמוך כזה. בוא נבדוק פה למה לא. שתי בלוקים צריך. מה? הפיקס שלי נשבר מכל הדברים האלה. למה? כן. טוב, בקיצור, אין שום דבר. בואו נמשיך לעוף ולחפש. תכלס? לא, לא. לא. טוב, אם אנחנו כבר פה בבית, בוא נשאר דבר ראשון. יאללה, בוא נלך לתקן את הפיקאקס. זה חובה. פיקקס, לא פיקאקס. למה לא לחצתי על שיפט? שיהיה. ואחרי זה... בוא נתקן אותך פיקקס. קדימה, קדימה. מה? איך? איך? נו יאללה. יפה. הלאה. טוב. בוא... בוא נעוף לבייס, חצי שנייה, אני רוצה להראות לכם משהו. בייס פה, אני רוצה, תגיבו לי בתגובות אם להמשיך פה את הבתים ואת הגשרים, או שזהו, אבל בא לי שזה לא רק ייראה ככה. הוא חוזר קטן. בא לי שגם למטה, נגיד, נייבש את כל הלבה, אולי נשים, אפילו לא נייבש את כל הלבה, אלא נייבש את כל המים, ואז נשים פה מלא לבה, וזה יהיה כזה ים של לבה, או ים של מים, או שסתם נייבש פה וטוב פה, ואולי נעשה פה איזה משהו, אולי פה נעשה בית ענקי, ונגיד שזה הבית של עמי ותמי, נעשה פה כזה כמו ממתקים, ופה סוכר על זה, מה אתם אומרים? תכתבו לי בתגובות. כן, אז בואו נמשיך בפרק.
היום אני רוצה סתם לטייל בעולם. רגע, יש לי זיקוקים. לא, בוא נחזור הביתה. אין לי מספיק זיקוקים, צריך לעוף אחת. שתיים. אוקיי, הנה המחסן זיקוקים. בול. בול לבפנים. יאללה, בואו נטייל פה. אני אומר, אני עף מעל העננים, שאני לא רואה את האדמה, ושנגמר לי סטאק של זיקוקים. אני עף רק קדימה שאני לא רואה את האדמה, שנגמר לי סטאק של זיקוקים, אני יורד למטה. איפה שאני נמצא, אם זה לא מעל ים, אלא מעל יבשה, אנחנו שם. אני פשוט עף לשם. יודעים מה? בואו נעשה ככה. זה ייתן לנו את המזל. ככה כל הזיקוקים. יאללה. בואו פשוט נחכה ככה עד שננחת. אני אחזור לכם שאנחנו נוחתים. טוב חברים, אנחנו כבר פה מעל האדמה, אנחנו מחכים לנחות. אני מפחד שפתאום יהיה איזה הר גבוה, ובום, אני אתקע במשהו. איפה אני? אאו! אוקיי, מערה. אוקיי, זה גורלנו, מערה. מקווה שאתם רואים את זה פה ושאין לכם להגיד. הופה, בוא לפה אתה, בוא לפה אתה. רגע, זה עושה וואו? לא. לא קיבלתי דמג'. יאללה. מה האורך של הפרק? אוי, כבר ארוך. טוב, נראה עוד קצת. אני צריך לפידים, אבל אין לי פה עצים. אבל בגלל שאנחנו ביום של המדבר, אז יש פה את העלים הקטנים האלה, החמודים, העלים הקטנים האלה שנותנים מקלות. פו! הנה, אלה. בוא נאסוף פה. הופה, זה נתן לי שתי מקלות. בוא נעשה ככה. כבר 16, בסדר.
עוד אני צריך. רגע, יאללה. זה לא נותן לי כלום. אוקיי, זה גם יכול לתת כלום. סבבה, משהו חדש. בוא פשוט נעשה ככה. רגע שנייה. נחזור נערה. או, יש פה איירון. יאללה, עוד איירון. כמה איירון? בטח אני הולך להשיג פה מלא איירון. בטח. יאללה, בוא נמשיך. בוא נלך לפה. עוד איירון. לא הבנתי למה הוסיפו את השריון מלדר למשחק. למה צריך את הדבר הזה? כאילו, למה? אין פה כלום. כמה זמן? טוב, אנחנו צריכים לסיים. אם נהניתם מהסרטון, שימו לייק, שימו סאב, ויאללה, ביי.